לצמצם את החלוץ, אנחנו נרד לגבית, נשחרר את מיתר החלוץ שבמורד הרוח, ונאסוף את הג'יברולר עד שיהיו לנו גודל חלוץ רצוי, לצורך העניין מספר ליפופים רצוי סביב הוונטה. אנחנו נרד לגבית, ברוח גבית הרוח המדומה חלשה יותר, וזה מאפשר לנו לגלגל את החלוץ מבלי לנפנף אותו ולקרוע אותו, אז נרד לגבית. נכין את הג'יברולר למתיחה ואת החבל, את המיתר שבמורד הרוח, לשחרור. אנחנו מתחילים לגלול את החלוץ תוך כדי שחרור מבוקר של המיתר שבמורד הרוח. כשהגענו לגודל החלוץ שנראה לנו רצוי ונכון, אנחנו נועלים את הג'יברולר. ברוב המקרים, אם צמצמנו את החלוץ, זה בעצם אומר שהרחקנו את הקרן מהגלגלת קדימה, על מנת לשמור על הזווית המיטבית של מתיחת, של מיתר החלוץ כלפי החלוץ עצמו. מה שנעשה בדרך כלל זה ניקח את הגלגלת קדימה על הטראבלר, על המסילה, כדי בעצם לשמור על צורת מתיחה נכונה. כלל אצבע אומר שהמיתר צריך להצביע למרכז המפרס או למרכז היתר, למרכז השפה הקדמית. בעצם יש לחץ על הגלגלת ואין לנו אפשרות להסיע אותה קדימה על המסילה. אז מה שנעשה בדרך כלל יהיה להסיע קודם כל את הגלגלת שבמעלה הרוח, שאין עליה עומס, ורק לאחר מכן נעשה סיבוב ונזיז את הגלגלת הזו קדימה.